המפקד, הצד הפלסטיני. ערב טוב. אני רוצה לברך את כולכם ברכת ערב טוב ולהודות לכם שבאתם. שמי גדי בלטיאנסקי, אני עובד במטה יוזבת ג'נבה, ואני רוצה לומר ממש במילים קצרות לפני שאנחנו נפתח בדיון, ממש בשני משפטים, קודם כל מדוע אנחנו מתכנסים כאן, אולי קודם כל מדוע לא. אנחנו לא מתכנסים כאן כדי לדון באירועי 2000 והאינתיפאדה השנייה, אלא דווקא בשורות שנאמרו גם על ידי שלמה בן עמי, גם על ידי אפרים סנה, שהם אמרו מפורשות כאן בסרט, פעלו שני ערוצים מקבילים, שונים, לפעמים סותרים, ודאי לא הייתה קורלציה ביניהם, בין ערוץ המדיני וערוץ הצבאי. על החיבור או הניתוק בין שני הערוצים הללו רצינו לדבר היום, מסיבות שנדמה לי לא צריך להסביר לכם, מי שעוקב אחרי המציאות בשנים האחרונות ובכלל בהיסטוריה של המדינה, יודע את משקלה והשפעתה של מערכת הביטחון על הכרעות מדיניות, ואני בטוח שאף אחד מאיתנו לא רוצה שלא יהיה משקל למערכת הביטחונית והצבאית, ואף אחד מאיתנו לא רוצה צבא שאין לו עמדה ושאין לו הצעות ושאין לו חלופות, ואף אחד מאיתנו לא רוצה צבא שאיננו חזק. השאלה שנשאלת חדשות לבקרים, כולל, אני יכול לומר, גם בימים האחרונים, היא באמת על מידת הקורלציה בין הצבא לבין מקבלי ההחלטות המדיניות, ולגבי המשקל שתופס הצבא או מערכת הביטחון לעומת המשקל שתופסים או לא תופסים גופים אחרים שקיימים או שלא קיימים. והאם מקבל ההחלטות באמת מקבל את כל המשובים והתשומות שהוא צריך לקבל מכל הגופים ולא רק מהגופים הצבאיים. מילה למה אנחנו עושים את זה, אנחנו יוזמת ג'נבה, אנחנו הצגנו מודל, דוגמה לפתרון שיכול לענות על הצרכים והאינטרסים של שני הצדדים בסכסוך הישראלי פלסטיני, אבל החלטנו לא להסתפק בזה ולהתמודד כל יום בפעילות גם בישראל וגם ברשות הפלסטינית שנועדה לקדם את הגעתו של פתרון, ופעילות כזאת מן הסתם נוגעת למכשולים שעומדים בדרך, לתנאים שצריכים להבשיל כדי שפתרון כזה יוכל להיות מושג, יוכל להיות מיושם, ונדמה לי שהמקום של הגופים המשפיעים על מקבלי החלטות הוא אחת השאלות שעומדות בינינו לבין הגעה לפתרון. אני רוצה להזמין את האורחים המכובדים שהסכימו לשאת כאן דברים, לשבת כאן על הבמה, את חברת הכנסת אמירה דותן, את פרופסור יחזקאל דור, את מר אפרים סנה ואת מר אילן פז. בבקשה. קורות החיים של ארבעת הדוברים נמצאים בתיקיות שקיבלתם, ולכן אני לא ארחיב על כל אחת ואחד מהדוברים. בהזמנה המקורית הופיע גם שמו של אלוף המילואים אורי שגיא, שהסכים ורצה להגיע, אלא שבגלל אילוץ של הרגע האחרון הוא נאלץ לבטל את הגעתו, ואני מוסר את התנצלותו לפניכם. מילה אחרונה על הסרט, אני רוצה להודות מאוד לבמאי הסרט, מויש גולדברג, שנמצא כאן באולם. אני חושב שהוא הביא נושא חשוב לסדר היום. ולומר גם בשמו, כי השאלה הזאת אני יודע שמתעוררת, אז הוא ביקש גם להבהיר שהוא פנה לראש הממשלה דאז, לרמטכ"ל דאז ולסגנו, האדונים אהוד ברק, שאול מופז ומשה יעלון, ושלושתם לא הסכימו להתראיין לסרט. אני, לגבי הדיון הערב, אנחנו נעשה את זה טיפה שונה ממה שסדר ההיגיון היה מכתיב, בגלל אילוצי לוח זמנים של אחדים מהדוברים.